תחיינה העצמות האלה. ויאמר אליו השם אלוקים אתה ידעת. כה אמר השם אלוקים לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח וחייתם. ויהי קול כהנה בואו והנה רעש, ותקרבו עצמות עצם אל עצמו. והנה גידים עליהם ובשר עליו, ויקרם עליהם עור מלמעלה ורוח אין בהם. ותבוא בהם הרוח יעמדו על רגליהם, חיל גדול מאוד מאוד מקברותיהם. העצמות האלה כל בית ישראל, ואז תוכל לראות את הפנים כולן, את מי שלא ראית מאז ומעולם, את אברהם ואת שרה, חווה ואדם, את כל מי שהתגעגעת אליו כל כך. ויאמר הנבא אל הרוח, הנבא בן אדם, כה אמר השם אלוקים. מארבע רוחות בואי הרוח, מארבע רוחות בואי ופחי בהרוגים. ותבוא בהם הרוח יעמדו על רגליהם, חיל גדול מאוד מאוד מקברותיהם. העצמות האלה כל בית ישראל, ואז תוכל לראות את הפנים כולן, את מי שלא ראית מאז ומעולם, את אברהם ואת שרה, חווה ואדם, את כל מי שהתגעגעת אליו כל כך. ותבוא בהם הרוח יעמדו על רגליהם, חיל גדול מאוד מאוד מקברותיהם. העצמות האלה כל בית ישראל, ואז תוכל לראות את הפנים כולן, את מי שלא ראית